הטלפון. הנה, דרך המקשים, דרך סביבת הפיתוח שמגיע עם הרובוט. הנה אני אזיז אותו קצת שמאלה. כעת אני אסיע אותו קדימה. עצירה. נסיעה אחורה. מתבצע על ידי חצים. עצירה. סיבוב ימינה. נסיעה לכיווני. זהו, שליטה על הרובוט דרך הפלאפון, בתקשורת וי-פיי, הכל מתחבר דרך הווי-פיי, גם הפלאפון וגם המחשב בתוך הרובוט, ולמעשה ככה התקשורת נעשית. תודה רבה.